אוקיי, ערב טוב, שיעור יהדות והורות לפרשת חיי שרה. השיעור מוקדש לעילוי נשמת שינה בשה בת רב יוסף דוב עליה השלום, במלאת שנה לפטירתה, תהיה מנוחתה עדן ונשמתה צרורה בצרור החיים. שיעור גם מוקדש לעילוי נשמות הנרצחים בטבח בפיטסבורג, דניאל שטיין, דוקטור ג'רי רבינוביץ, ג'ויס פיינברג, ריצ'רד גוטפריד, רוז מילינגר, מלווין וקס, ארווין יונגר, האחים ססיל רוזנטל ודוד רוזנטל, הזוג ברניס וסילבן סיימון, עליהם השלום, השם יקום דמם, ורפואה שלמה של הפצוע מהפיגוע הזה, דניאל לגר. וגם לרפואה שלמה בתוצאות טובות בבדיקות של דניאלה אולגה בת שרונה, טל בן תקווה, מרדכי בן מלכה ואפרים אפי בן חנה בתור שאר חולי עמו ישראל. ערב טוב. עוד מישהו להוסיף? כל השוטרים הפצועים בפיטסבורג. והשוטרים והפצועים, אוקיי. והפצועים בפיטסבורג גם כן. אנחנו התחלנו ומקליט. ערב טוב. השיעור שלנו היום זה איך בונים זוגיות נכונה, מה הפרשה יכולה ללמד אותנו על איך בונים זוגיות נכונה. אז התשובה היא קודם כל כאילו שנוריד את המתח, מתחילים ביסודות קודם כל. אנחנו נדבר היום עוד פעם, כבר דיברנו פעם, נדבר עוד פעם על החוזה הזוגי הלא כתוב, איך הוא מתהווה, מתי הוא מתהווה, איך מתנהלים איתו במהלך חיי הנישואים. ואנחנו נתחיל מזה שנגיד שאנחנו בפרשת חיי שרה, הפרשה החמישית של חומש בראשית. זו פרשה שעמוסה במאורעות. שרה נפטרת בגיל 127, אברהם קובר אותה במערת המכפלה אחרי שהוא קונה אותה מאפרון החיטי ב-400 שקל כסף מלא, למרות שאפרון הציע לה אותו בחינם. ואברהם מחליט שהוא צריך לחתן את הבן שלו, שהגיע הזמן, הוא מגייס לצורך העניין את העבד שלו, את הנאמן ביתו, את אליעזר, נותן לו הוראות, אנחנו תכף נראה את ההוראות, ושולח אותו למציאת קלה ליצחק. העבד שלנו מגיע לארם נהריים ומוצא, מיד מוצא את מבוקשו. בגלל זה גם במהלך הפרשה הסיפור הזה מסופר פעמיים, כמעט שלוש, הסיפור חוזר על עצמו, פעם אחת מסופר לנו מנקודת מבט של המספר, מה קורה לאליעזר. הפעם השנייה שהסיפור מסופר זה מנקודת מבטו של אליעזר, שמספר ללבן ולבטואל ולרבקה את הניסים שקרו לו, כל הסיפור, איך קרה לו כל הסיפור הזה. שהוא נתן לעצמו סימנים, והוא אמר לעצמו, אם אני אמצא בחורה שמתנהגת בצורה כזאת ועושה דברים כאלה, אז אני יודע שזאת מיועדת, ובאמת בדיוק זה קרה. אז יש המון התרגשות סביב כל הסיפור הזה. אז מה, אנחנו, זה בעצם פעם ראשונה שאנחנו מגיעים למצב, שומעים על שידוך בתורה. כאילו שיש עניין של שידוך, שיש שדכן, שיש מישהו שמשדך בין שני צדדים, ובמקרה הזה זה ממש תמוה מאוד, כי זה שני אנשים שלא ראו אחד את השני, לא פגשו אחד את השני, לא יודעים אחד על השני בכלל, והם עומדים להתחתן. אני לא חושבת שמישהי מאיתנו יכולה לדמיין לעצמה כזה מצב של הולכים להתחתן עם מישהו שמעולם לא ראית, לא שמעת, לא הכרת, לא הרחת, לא הנחת עליו את העין, אין לך מושג עם מי את... איזה פחד. זה שור כזה עכשיו. נכון, יש תוכנית ב-TLC, חושבת זה ב-TLC, נכון? יש תוכנית Married at First Sight. יש סוללה של שלושה מומחים. תודה רבה. לא תודה. אני לא. אני עם הקפה. כן, הנה. מאוד, מאוד. אבל יש לנו שיעור והוא מוקלט. אנחנו באמצע הקלטה, אביו. סורי.
אז יש בדיוק את התוכנית הזאת ב-TLC שנקראת Married at First Sight, זה סוללה של שלושה מומחים שיושבים ונפגשים עם המיועדים ומתאימים ועושים, ועושים זיווגים. כן, אז זה יש לנו אחר כך איזשהו סיפור גם מהמדרש, אנחנו תכף נראה. ומה זה בפעם השלישית? זה בערך עוד מין חצי פעם שמסופר עוד הפעם על זה. זה כאילו, זה, בדרך כלל התורה שלנו נורא חוסכת במילים, לא מרחיבה במילים. לחזור על סיפור כזה ארוך ועוד פעמיים, זה הרבה. אז אנחנו יודעים שבני זוג בדרך כלל יש את העניין של מניחים עיניים אחד על השני, ויש איזשהו, נוצר איזשהו כלי, קורה משהו לפני שמחליטים בוא נצא, בוא נדבר, בוא ניפגש, בוא זה. אני תמיד אוהבת דוד שלי, הוא תפקד אצלנו על תקן סבא, הוא ודודה שלי תפקדו לילדים שלי על תקן סבא וסבתא. אז הוא תמיד אוהב לספר על הסיפור, על איך הוא פגש את דודה שלי בבסיס חיל האוויר בתל נוף, שם במעונות, איפה שהם גרים, במגורים, שהוא ראה אותה, הוא נכנס בכלל לבקר מישהי אחרת במעונות של הבנות, והוא ראה אותה שוטפת את הרצפה ואמר, זאת תהיה אשתי. אהב את היסודיות של הניקיון, החריצות. כנראה הוא ראה הרבה דברים בסיפה, ותשמעו, 45 שנה אחרי, שלושה ילדים, שמונה נכדים, בלי עין הרע, כן ירבו, הם עדיין ביחד. שותפים ביחד רצפה. שותפים ביחד ברצפה, כן. וכל פעם שהוא מספר, תמיד יש לו את המקטע. אתה כבר לא מנקה איזה. הוא מנקה והוא מנקה, כן. מתחלקים יפה מאוד בנטל. אז על הסיפור הזה של ה-Married at First Sight, יש סיפור במדרש בראשית רבה, שמטרונה אחת, גבירה אחת, שאלה את רבי יוסי, בכמה ימים ברא האלוקים שלכם את העולם? והוא עונה לה בשישה ימים. ואז היא שאלה, ומה הוא עושה מאותו זמן? כאילו, הוא ברא. הגמר לברא בשישה ימים. מטרונה אחת, עם אישה מחובלת אחת. אז הוא שואל אותו, ומה הוא עושה מאז ואילך? והוא ענה לה, יושב ומזווג זיווגים, מתאים איש לאישה ואישה לאיש. אמרה לו המטרונה, ומה כל כך קשה בזה? גם אני יכולה להתאים אלף זוגות ביום אחד, כאילו, בשביל זה צריך את הקדוש ברוך הוא שברא את כל הבריאה. לקחה אלף עבדים ואלף שפחות שלה והתאימה אותם. זה יישא את זו, זאת יישא את זה, זאת התחתן עם זה וזה יישא את ההוא. למחרת חזרו אליה כל הזוגות כשהם רבים ומתקוטטים ביניהם. הלכה המטרונה לרבי יוסי וסיפרה לו את הסיפור. אמר לה, כעת את רואה שאם חשבת שזיווג זיווגים קל הוא, עבור הקדוש ברוך הוא קשה כקריאת ים סוף. זאת אומרת, נדמה לנו שהדברים כאן מתרחשים צ'יק צ'יק, ראינו, התאהבנו, טטטה, אבל מסתבר שיש מלמעלה דברים מתרחשים שאנחנו לא יודעים. אומרים שאפילו 40 יום קודם יצירת הוולד יוצאת בת קול וקוראת בת פלוני לבן פלונית או משהו כזה. אני לא זוכרת בדיוק את הציטוט המדויק. זה לא כזה פשוט לזווג זיווגים. אז למה משאיר רווקים ורווקות? סליחה? אז למה הוא משאיר רווקים ורווקות? אני יכולה לתת לך כל מיני תשובות, אבל אף אחת מהן היא לא באמת תשובה מושכלת ויודעת. את יכולה גם לשאול למה יש רעב בעולם, ולמה אנשים מתים בתאונות נוראיות כאלה ומשפחה שלמה נשרפת על כביש הערבה, ולמה נכנס מטורף אחד לבית כנסת ומוריד 11 איש שלא עשו בחיים שלהם שום רע לאף אחד. למה? אחת התשובות שהרבנית ימימה בדרך כלל עונה, זה מורכב משתיים. אחד, זה שאנחנו בימי משיח, עקבת במשיחה, וכתוב בגמרא ששבע נשים יחזיקו בגבר אחד, שיהיה בעיה של נישואים, שיהיה בעיה. כן, שבע נשים יחזיקו בגבר אחד, על כל גבר יהיה שבע נשים, שיהיה מאוד מאוד קשה, עניין של שידוכים, ערב טוב. כן. והדבר השני שהיא אומרת, זה שגם השכינה של הקדוש ברוך הוא היא לבד.
יושבת מאחורי הכותל המערבי ובוכה. וכמו שהקדוש ברוך הוא, שכינה נמצאת לבד, הוא רוצה שנרגיש את הכאב שלו, שנתפלל גם עבורו. אז זה שתי התשובות, זה שתיים מהן. אז בבראשית רבה, באותו בראשית רבה, רבי יוסי הרי אמר, הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים, ואנחנו רואים שבתהילים כתוב, מושיב יחידים ביתה, זאת אומרת, לוקח אנשים יחידים, בודדים, ומושיב אותם ביחד תחת קורת גג אחת. והמשך הפסוק בתהילים זה, מוציא אסירים בכושרות. מה זה אומר? הרב יוסף קרסיק מסביר, שאפשר להבין מזה שכאילו הקדוש ברוך הוא לוקח ומוציא מכלא של הרווקות ומכניס לתוך חיי הנישואים, כאילו מוציא, משחרר מכלא הרווקות. והמילה בצורה קשרה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה בצורה קשרה. המילה בכושרות היא שתי מילים, בכי ושרות. כושרות בכף? כן, כן. מוציא אסירים בכושרות, כן, בכף. אז זה במילה כשר, אבל גם בכושרות זה שתי מילים, בכי ושירות. מי שרוצה, מי שמצליח להביא את הזוגיות שלו, אומר שירה, ומי שאינו רוצה, בוכה. זאת אומרת, מה יקרה ברגע שאתם כבר ביחד בתוך הבית, זה תלוי בכם. אם תרצו, תהיה שירה בבית הזה. אם לא תעבדו על זה, יהיה בכי. אוקיי? אז בוא נראה באמת איך הפרשה מובילה אותנו, לפחות מה אני מפרשנת מתוך הפרשה שלנו. אז אברהם זקן בא בימים ושולח את העבד שלו הנאמן אליעזר למצוא ליצחק בנו כלה. וכתוב כך, והשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנכי יושב בקרבו. כי אל ארצי ואל מולדתי תלך ולקחת אישה לבני יצחק. זאת המשימה שאברהם נותן לאליעזר. אז אני קראתי לסעיף הזה, אנחנו שנינו מאותו הכפר. כאילו הבסיס לזוגיות טובה קודם כל, שצריך שתהיה איזושהי זהות בבסיס של שני בני הזוג. למשל, שהם מגיעים מאותו מקום, אל ארצי ואל מולדתי, הוא שולח אותו בעצם לבית אבא שלו. הוא שולח אותו לקור, למקור, לליבה של התרבות, של הערכים, של השקפת עולם. מנטליות. בדיוק. כאילו תיקח אישה שתהיה מאותו מקום כמונו, כדי שלשניים האלה יהיה איזשהו בסיס משותף מאוד עמוק ויציב, שתהיה להם בזה זהות, שתהיהם יהיו דומים בזה. כן? זה לא, אנשים בני זוג כדי שהם יתאימו, הם לא צריכים להיות זהים, במובן של... שנינו אוהבים כדורסל, ושנינו אוהבים לקרוא, ושנינו אוהבים טיולים בשקיעה, ושנינו אוהבים לשחק שש בש. זה לא מה שעושה את הזוג מוצלח או לא. הבסיס הכי בסיסי שצריך להיות, זה שבמהות הפנימית, בערכים, בתרבות, בהשקפת העולם של בני האדם, שזה מה שהבית בעצם נותן לך, כן, הבסיס שהבית נותן לך, בזה צריך שתהיה זהות. טוב שתהיה זהות פה. ממש זהות, כן? ואז הדבר השני שאנחנו צריכים, זה ההפך מזהות, שונות, אבל שונות בדברים אחרים. לא שונות בבסיס, אלא דווקא שונות במידות, בהתנהגות, בהתנהלות. כאילו אנחנו יודעים שמה שחסר לבן אדם משלים, אוקיי? אבל לא מה שחסר בבסיס שלו, אלא מה שחסר כבר במקום אחר, במקום גבוה יותר. ערב טוב. אז בוא נראה מה הוא בוחר, מה השונות שהוא מבקש מרבקה, מהכלה המיועדת שתהיה ליצחק. הוא כבר התנה לעצמו בדרך, עוד לפני שהוא פגש את רבקה, שזה בעצם יהיה התנאי, שאם הוא יפגוש מישהי, שהיא תציע לו לשתות, והיא תציע גם לגמלים שלו לשתות, והיא תהיה מאוד... טובת לב. וטובת מראה, ובעלת חסד, אז זאת תהיה האישה המיועדת. ובאמת, הוא רואה, הוא אומר, במהלך הסיפור שלו, שאנחנו שם, הוא ויומר, כאילו הסיפור שהמספר מספר,
ויאמר השם אלוהי אדוני אברהם, אקרנה לפניי היום ועשה חסד עם אדוני עם אברהם. כאילו זה לא בשבילי, אני צריך שתעשה חסד עם אדוני עם אברהם, תסדר שכל הסיפור הזה ילך כמו שצריך. והנה רבקה יוצאת, כי הוא לא גמר לבקש, אופ הנה, והנה רבקה יוצאת והנערה טובת מראה, בתולה ואיש לא ידעה. כן? מה? זה לא הוא יודע. זה המספר מספר לנו. אמרת לך, זה בהתחלה מנקודת מבט של המספר, בפעם השנייה אליעזר חוזר על הסיפור מנקודת המבט שלו. אנחנו לא נתעכב על כל פסוק ופסוק, כי לא נגמור עם הרעיון. אני בדקתי את העניין הזה, כי למה זה כל כך חשוב היה לציין כאן שהיא בתולה, וגם איש לא ידעה. כי מסתבר שהיה להם פטנט שם, לא אצל היהודיות, אצל העמים האחרים, שהן יכולות להישאר בתולות ועדיין יש מי שיודע אותם. נכון. אז גם היום יש כאלה שהן שומרות נגיעה, כן, שומרות נגיעה, אוקיי. אנחנו לא נכנס לזה עכשיו, אנחנו מקליטים. אוקיי. ואז הוא כתוב, וירץ העבד לקראתה ויאמר, הגמיעיני נא מעט מים מקדך, ותאמר שתי אדוני, ותמהר ותורד כדה על ידיו ותשקהו, ותחל להשקותו ותאמר, גם לגמליך ישאב עד אם כאילו לשתות. זאת אומרת, זה לא, ולא סיימה עם זה, ותאמר אליו לאליעזר, גם תבן, היא מזמינה אותו לבוא אליהם הביתה, והיא אומרת לו, גם תבן גם מספור רב עמנו וגם מקום ללון. זאת אומרת, היא לא מסיימת, הוא ביקש ממנה, הדמעין הנה מעט מים יקדך. והיא לא רק נותנת לו לשתות, אלא היא נותנת גם לגמלים שלו, ואז היא אומרת לו, אתם בטח גם רעבים ועייפים, אז בואו אלינו הביתה, יש מקום ללון, יש מספור לגמלים, יש תבן, הכל יש. נתיבות שלום, הנה זה הספר של נתיבות שלום. נתיבות שלום מספר לנו על זה, עכשיו הוא מסביר לנו פה משהו מאוד מעניין. הוא מסביר לנו, אני יכולה להשתמש בזה? הוא מסביר לנו שיש הבדל בין חסד ורחמים. ושאלה שתי מידות שונות. והוא אומר ככה, עצם זה שהניסיון של הקלה המיועדת של יצחק, בודקים אותה במידת החסד ולא בדברים אחרים, כי יש עוד מידות טובות לאנשים שהם לאו דווקא חסד, בגלל שהוא הולך להביא בת זוג ליצחק, ויצחק כל המהות שלו היא גבורה, היא גבורה. יצחק הוא דין, יצחק הוא מתאבד על הקדוש ברוך הוא, כן? הוא אומר, צריך לעקוד אותך, אין בעיה, תקשור אותי טוב, זה יצחק. יצחק כולו, כולו, כולו דין, כולו גבורה. אין אצלו בכלל עניין של גמישות. זה החוקים, זה האמת ואיתה הולכים. זהו, אין שום דבר אחר. לעומת אברהם, שהיה כולו חסד, לגמרי חסד. יצחק הוא כולו, אברהם הוא צד ימין, צד החסד, יצחק כולו צד שמאל, צד הגבורה. ולמה זה חשוב? מכיוון שצריך לצאת מהם יעקב. מיצחק וקלתו צריך לצאת יעקב. יעקב הוא מידת האמצע, הוא תפארת, הוא שילוב של חסד וגבורה. אז אם יצחק הוא גבורה, הוא דין, הוא כולו אמת, אז ברור שאת הקלה שאנחנו צריכים למצוא לו צריכה להשלים את זה. היא לא יכולה להיות כמו גם דין, היא חייבת להיות חסד. לכן זה היה הניסיון. הניסיון היה במידה הספציפית הזו, במידת החסד היה הניסיון. והוא כותב, ועצם הדבר שהניסיון היה דווקא במידת החסד ולא בשאר העניינים, כי הלך להביא בת זוג ליצחק וידע שתכלית הכוונה שצריך לצאת מהם יעקב, שמידתו תפארת. תפארת כוללת בתוכה גם חסד וגם גבורה. תפארת זה דבר מאוזן. זה פרחמים פה. חכי, תכף נגיע לרחמים. ובגלל שיצחק כולו גבורה ורבקה כולה חסד, אז השילוב ביניהם יוציא תפארת. אוקיי? ואז הוא אומר, למה הוא ניסה אותה גם בעניין של הגמלים? כאילו, למה, אם אנחנו מחפשים חסד, אז למה לא רק
הגמין הנה מים מקדח, והנה היא נותנת לו מים לשתות, והנה היא מלאת חסד. למה כשהוא התנה לעצמו את התנאים בראש של מה צריך להיות, הוא אמר שהוא רוצה שגם היא תיתן לו וגם תציע מים לגמלים שלו. מה היה הסיפור? אז הוא אומר שחסד ורחמים הם שתי מדרגות, הם לא אותו דבר. הוא אומר שרחמים מתעוררים אצל כל בן אדם נורמלי שרואה מישהו אחר סובל. זה טבעי. לא כולם עושים חסדים. בדיוק. אבל לא כולם עושים חסדים. הוא אומר... אני גם לא מאמינה שכולם יש להם רחמנות. לא, לכולם יש רחמנות. זה שבן אדם מסוגל להזיז את הראש לדבר אחר, אבל כשאתה רואה בן אדם סובל, זה עושה לך משהו. אין אחד שזה לא יעשה לו משהו. אז הוא אומר, זה שבן אדם מתעוררים אצלו רחמים, זה עדיין לא אומר שהוא בעל חסד, אוקיי? אני צודקת, הגרמנים היה רחמים? תשמעי, זה שאפשר להפוך בן אדם כהה, כאילו להפוך אותו חולה בנפש, זה משהו אחר. אבל בבסיס האנושי... שהם היו צורכי סמים. כולם הנאצים, היו לוקחים סמים, כולל היטלר. נכון, גם היו כבר סמים כשהם עשו את הגברים הנוראים. אני לא יודעת. זה לא אשמים, אבל ככה אומרים, ראינו תוכנית... כן, שמענו את זה. The people living out of fear that if you don't do, you're going to kill them. Al samim, lo kulam, lo kulam. Aval hayu gam germanim she'alem rachamim. Maybe we're only referring to Jewish people. Gam chaside umomim. Ulai lenefesh, only a Jewish soul. This is pertaining to. זה מה שאני חשבתי. אז בוא נחזור לעניין שלנו. אז הוא אומר. שרחמים זה דבר שמתעורר באופן טבעי, זה לא התקלקל, זה מתעורר באופן טבעי אצל כל בן אדם, אבל בן אדם שהוא איש חסד, הוא מחפש לגמול טובה ולעשות טוב לאנשים גם כשלא מבקשים ממנו. הוא כאילו הולך ומחפש מי צריך מה, כמו אברהם. אברהם הרי יושב בפתח האוהל, ומחפש אותם, מחפש את האנשים שיבואו בשביל לתת להם. אוקיי? ואז הוא כותב כאן שכשאליעזר ניסה את רבקה בניסיון של הגמלים, זה היה אות בשבילו שזה לא רק רחמים יש בה, אלא גם יש בה מידת חסד שהיא גומלת חסד אפילו עם בעלי חיים. אפילו עם בעלי חיים. וזה באמת הוא אומר שזה אחד הדברים שבעצם אנחנו... לומדים מהסיפור הזה עם אליעזר, שאנחנו בעצם מגלים שיש שתי דרגות כאן לעניין הזה, לרחמים והחסד. זה שבן אדם הוא רחמן, עדיין לא עושה אותו בעל חסד. להיות בעל חסד זה מדרגה אחת מעל. זאת אומרת, אתה צריך שיהיה לך... עשייה. אתה צריך שיהיה לך אכפת, שיהיה לך רחמנות על בן אדם אחר, אבל אתה צריך גם לפעול. כן, לפעול בעניין. אז זה מביא לנו הנתיבות שלום. אבל אני חושבת שזה בא, אני לא יכולה להגיד לך כאילו שזה בא באופן טבעי, בגלל שהם עבדו בצאן וגם היא עבדה, אז כאילו היה לה גם חמלה לגמלים, כי היא הייתה בתוך זה, ולמה שאני רוצה להגיד? כן, אבל היא לא הייתה יכולה להגיד לו, הנה, קח את הקד, תשקה את הגמלים. נכון, אבל זה כמו שיש אנשים שאוהבים כלבים, ויש אנשים שלא, למה היא בן מישהו אוהב כלב? כי הוא אוהב את החיות, הוא יכול להיות. אז גם פה אין. יכול להיות. זה משהו שהיא עבדה איתו, ואז... אני בחיים ראיתי משהו, הגמלים, כי אני מתה מפחד. אני הייתי משהו. אני אוהבת בעלי חיים. כן. את לא יודעת מה שאני מתכוונת. זהו, זהו. אבל עוד פעם, הרחמנות, הרחמנות זה לא המדד היחידי. היא יכלה להגיד, בטח הגמלים שלך עצמאים, הנה יש פה שוקת. או הנה, אתה יכול לקחת את הקד שלי להשקות את הגמלים. אבל היא לא רק ריחמה על הגמלים, היא בעצמה עשתה את זה, והיא בעצמה הציעה לעשות את זה, ועוד עשתה מעבר לזה, ואמרה לו, בוא אלינו גם הביתה, שיהיה לגמלים גם אוכל, ויהיה לך מקום לנוח, וגם להם מקום לנוח מהדרך הארוכה שעשיתם. היא לא הייתה חייבת לעשות את כל זה. לא, זה חסד, זה חסד. הרחמנות עליו שהוא כל כך עייף שהוא עכשיו יש כתר. לא, לא, אני. לא, זה לא יש כתר. זה בעצמה.
זה לא רק זה, זה עצם היכולת של הבן אדם לראות את הצורך של הבן אדם השני. כן, אמפתיה. כי לא, כן, כי לא, זה הרבה יותר מאמפתיה, זה יותר מאמפתיה. זה לראות את הצורך של הבן אדם השני, זה להיות מספיק רגיש, שאתה רואה את מה הבן אדם, מה הבן אדם השני צריך כרגע. שזה, עוד הפעם, זה רגישות, זה איזושהי עין, זה איזושהי יכולת בעין לראות משהו שהוא מאוד לא ברור מאליו. בעל חיים, זה גם נשמה. כן, אנחנו לא מדברים כרגע רק על הבעלי חיים, מדברת על הצורך של הבן אדם, שהיא יכולה לראות שהבן אדם עייף מן הדרך. היא לא גדלה עם אברהם אבינו, היא גדלה עם לבן ובתואל. לבן הוא לא בן אדם חיובי, אנחנו יודעים את זה, כי אנחנו יודעים מה המשך הסיפור. אז לגלות אצלה את כל התכונות האלה, או את התכונה הזאת, בכזאת צורה עמוקה, זה ממש כמו למצוא, זה ממש למצוא את, את, ה, את ה, מה שחסר ליצחק. בדיוק את מה שחסר ליצחק. הדבר השלישי שאנחנו לומדים מהפרשה, על עניין של הבסיס של הזוגיות, בסיס טוב של זוגיות, זה שכמו שאנחנו יודעים שאצלנו בוודאי גם כן, זה חוזה, זה הסכם, יש כתובה, יש חוזה, יש חותמים עליו, אבל כמו כל חוזה שצריך להיות קביל בבית משפט, צריכה להיות הסכמה של שני הצדדים. או כמו שקוראים לזה בשפה המשפטית, פגישה של המוחות. כאילו צריך, גם אם זה לא כתוב, צריך שתהיה הבנה שאני מוכרת ואת קונה. אוקיי? נגיד, כשמוכרים בית או שמוכרים רכב. צריך שתהיה הסכמה, שתהיה הבנה שזה מה שקורה, ששנינו מדברים באותה שפה. אז גם פה אנחנו רואים, אנחנו לומדים שצריכה להיות כאן הסכמה של שני הצדדים. מתי אנחנו יודעים את זה? שאחרי שהוא אומר להם, תשמעו, אני בא מאברהם, אני רוצה כאן, אני מחפש קלה ליצחק, אני רוצה אותה. מה הם אומרים? ויאמרו, נקרא לנערה ונשאל את פיה. מזה לומדים שצריכים לשאול את הנערה, צריכים לשאול את הקלה המיועדת אם היא מעוניינת. עכשיו תבינו, היא אין לה מושג לאן היא הולכת. היא רק, בסדר? אנחנו זה רבקה, ויקראו לרבקה ויאמרו אליה, התלכי עם האיש הזה, ותומר מילה אחת אמרה, אלך. מילה אחת אמרה. יכול להיות, עוד פעם, אני חושבת, יכול להיות שאני טועה וזאת, אם לא קראתי את זה בשום מקום, זה מחשבות שלי. מכיוון שהייתה בעלת הבחנה כל כך דקה, כן? כי אנחנו רואים את היכולת הבחנה שלה, לראות מה הבן אדם שני, מי הבן אדם השני, מול מי אני עומדת, למה הוא זקוק. מכיוון שהייתה לה את הרגישות הדקה הזאת, יכול להיות שהיא כבר אצלה בחוכמה שלה, עשתה 1 ועוד 14 והגיעה לאן שצריך, כי אמרה, אם זה העבד של הבן אדם שאיתו אני הולכת להתחתן, אם זה התכונות של המשרת שלו, אז בטח גם הוא כזה. בטח גם הוא בן אדם טוב. לא יכול להיות שכזה בן אדם טוב יעבוד אצל רשע מרושע. זו דעתי, אני לא יודעת, לא... זה הגיוני גם. היה לה איתו, הוא נתן לה צמידים, הוא נתן לה זהב, הוא... למה להגיד בן אדם טוב? יכול להגיד, או, מישהו בא, יש לו הרבה גמלים, יש לו רכוש, בטח הבעל הבא יש לו יותר רשת. כן, אבל הוא לא שיקר, הוא היה דובר אמת, הוא אמר שהוא בא בשליחות, הוא אמר שהוא עבד של אברהם, הוא אמר שהוא... אני לא מכירה לכם את כל הסיפור, אנחנו לוקחים... כן, אבל יש בזה משהו, מה שהיא אומרת. יכול להיות. אברהם כבר היה שם בכל העולם. ונכון, היא גם ידעה במי מדובר אברהם, אברהם היה הדוד שלה. כל העולם פה היה. כן, אז ידעו מי זה אברהם. בגלל זה יפה. ולא רק זה, עוד הפעם, שאתה רואה, כמו שנכנסים למשרד של רופא, או הולכים, לא משנה, למסעדה, רואים לפי ההתנהגות של הפקידות קבלה והמלצרים, אם טוב להם או רע להם. בעבודה שלהם. ישר רואים. אם הבן אדם טוב לו, הורה לו בעבודה. אם קבל אותך חיוך חם, ואנשים נחמדים איתך, וסבלנים איתך, ובאמת מעוניינים לתת לך שירות, אתה יודע שכנראה טוב להם במקום עבודה שלהם. אבל אם חמוצים, וכאוסים, וזהופים, ורק מחכים כבר שתלך, אז אתה יודע שלא טוב להם במקום הזה, ואם לא טוב להם, סימן שהמעסיק שלהם לא טוב. אז יש כאן, אני חושבת שהיא הייתה פשוט מאוד דקת הבחנה. אוקיי.
אז אנחנו תכף גם, אבל מה קורה עם יצחק? אנחנו רואים ששאלו אותה, שאלו את פי הנערה והיא אמרה אלך. אבל מתי יצחק, הסכים? איפה ההסכמה של יצחק? בוא נראה מתי הוא מסכים. אז קודם כל, על פי ילקוט מעם לועז, שהוא מסכם לנו את המדרשים, הוא ידע על עצמו שהוא טהור, מכל הסיפורים שהיו לנו עד עכשיו, והוא ידע גם, כשהוא נפגש עם רבקה, שהיא זאת שנבחרה לו בניסי ניסים על ידי אליעזר. זאת אומרת, זה לא סתם, זה לא מקריות שדווקא הבחורה הזאת הגיעה. לא, זה לא מקריות. זה היה בשליחות של אבא שלו, היה כאן ניסי ניסים בדרך, כל התנאים שהוא אמר לעצמו, שאם זה יקרה ואם זה יקרה ואם זה יקרה, אז הוא יודע, ובדיוק איך שהוא גמר להגיד את זה לעצמו, היא בדיוק הגיעה ובדיוק קרה מה שהוא חשב שהיא כזאת. יותר מדי צירופי מקרים היו שם בשביל שלא יהיה ברור שיש כאן איזושהי התערבות אלוקית בעניין. הוכחות נוספות יצחק קיבל כשהוא הביא את רבקה לאוהל של אמא שלו, לאוהל רבקה. כתוב בפרשה שלנו, ויביאה יצחק אהלה שרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה, ויהבה וינחם יצחק אחרי אמו. דיברנו על זה בשנה שעברה, על הפסוק הזה, על האמו, דיברנו על חיים נחמן ביאליק, על הכניסני תחת כנפך, והיא לי אם ואחות, זוכרים? לא יודעת מי שזוכר, שאנחנו לא ניכנס לזה היום, אבל רק אני רוצה להזכיר מה מספר לנו המדרש בילקוט שמעוני, על הניסי ניסים שקרו, שהוכיחו ליצחק שאכן זאת המיועדת לו, והוא הסכים, ובגלל זה הוא גם הסכים. אז על הפסוק ויביאה יצחק אהל השרה אמו כתוב, דבר ראשון, כל הימים ששרה הייתה בחיים היה קשור ענן על האוהל, כן? ומהרגע שהיא מתה הענן הזה נעלם, וכשרבקה הגיעה הענן הזה הופיע שוב, אוקיי? זה דבר אחד. דבר שני, כל זמן ששרה הייתה חיה בחיים הייתה מתה? כן, היא מתה בתחילת הפרשה, פרשת חיי שרה, מיד אחרי שהיא נפטרה. כתוב דבר שני, כל זמן שהייתה שרה קיימת, הייתה ברכה משולחת בעיסה, בעיסה שהייתה מכינה חלה ממנה. וכשמתה שרה פסקה הברכה מהעיסה, וכשרבקה הגיעה, הברכה חזרה לאותה עיסה, שהיה מספיקה משבת לשבת, היה כל מיני ניסים שהתרחשו. כל זמן ששרה הייתה קיימת, היו דלתותיה פתוחות לרווחה, וכשבן שמתה פסקה אותה רווחה, כאילו הדלתות כבר לא נפתחו, וכשרבקה הגיעה, חזרה אותה רווחה. פתאום הדלתות, עוד הפעם, הסכימו להישאר פתוחות, כאילו דפנות האוהל. והדבר הרביעי, כל זמן שהייתה שרה קיימת, היה נר דלוק מליל שבת לליל שבת. וכיוון שמתה שרה, פסק הנר, וכיוון שבת רבקה, חזר הנר. אז אנחנו רואים שהניסים האלה של הענן, האיסה, הנר, שזה דרך אגב שלושת המצוות של האישה, כן? חלה, נידה והדלקת נר, הענן זה הצניעות, זה הנידה, כן, התואר, האיסה זה החלה, הדלקת הנר זה הנר, כל זמן ששרה הייתה זה היה, שרה מתה זה יפסיק, וברגע ש... רבקה הגיעה ונכנסה לאוהל, הכל חזר בחזרה. וכיוון שראה יצחק שהייתה עושה כמעשה אמו, מיד ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו. אז הוא אמר, אוקיי, זה מתאים לי, זה יכול להחליף, זה כאילו אמא אומרת, נותנת את ברכתה לשידוך הזה. אז אנחנו רואים את ארבעת הדברים האלה שקיבלנו, שדיברנו למשל בילקוט שמעוני, אבל רש"י מוסיף ואומר, שהמדרש שוכח דבר אחד קטן, האוהל השרה אמו, הוא אומר, ויביאה האוהלה והרי היא שרה אמו, כלומר, ונעשה דוגמת שרה אמו, שכל זמן ששרה קיימת היה נר דלוק מערב שבת לערב שבת, וברכה מצויה בעיסה, וענן קשור על האוהל, ומשמתה פסקו, וכשבת רבקה חזרו. זאת אומרת, הוא אומר, זה לא רק שזה הוכחה בשבילו שזאת באמת המיועדת לו, וכדא... אלא גם שזה יש בה משהו במהות של אמא שלו. זאת אומרת, שאם אנחנו חיפשנו את הזהות הראשון, את השלב הראשון היה הזהות, שיש משהו בבסיס שהוא זהה ודומה, אז הנה עוד הוכחה שיש כאן משהו זהה ודומה, כי היא מזכירה לו את אמא שלו במהות שלה, בהתנהלות שלה.
דבר השני אמרנו שונות, להשלים את החסר, חסד וגבורה, והדבר השלישי שאמרנו זה הסכמה של שני הצדדים, נכון? לחוזה. הדבר הרביעי שאנחנו מדברים, זה מה שאני קוראת לו, מבט אחד מהיר, זה עניין של המציאת חן, הבום הזה, מוצא חן בעיניי. כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו, ויער והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה, ותראה את יצחק ותיפול מעל הגמל. סרט טורקי, סרט טורקי, סרט טורקי. זה לא סתם באנגלית, איך אומרים באנגלית להתאהב? Fall in love. הנה, fall in love. אז היא נפלה, היא פשוט נפלה, ראתה אותו ונפלה, הפיל אותה. חתיך. זה עוד הפעם, החתיך זה בעיני המתבונן. זה הם צריכים למצוא חן אחד בעיני השני. זה לא בהכרח למצוא חן בעיני מישהו אחר, אלא מי שמסתכל צריך שזה ימצא חן בעיניו. הגבר צריך שהיא תמצא חן בעיניו, והיא שמסתכלת עליו צריכה שהוא ימצא חן בעיניה. אוקיי? והנה הגאונות הזאת של איך אפשר בכלל לדעת שזה וזה התחברו. לפעמים כשמסתכלים על זוג, אומרים איך שני אלה התחברו, ולא מובן בכלל לא קשורים אחד לשני, איך בכלל הם נפגשו. ואם אנחנו נשב ונעשה כאן סיפורים על איך כל אחת ואחת פגשה את הבעל שלה, אתם תראו שכל אחד זה סיפור בלתי אפשרי. בלתי אפשרי, לא מובן בכלל איך הדבר הזה יתרחש. כאילו בדמיון הכי פרוע אי אפשר היה להמציא את הסיפורים האלה. מאיפה הוא הגיע ומאיפה את הגעת מהקצה הזה, והיא הגיעה מהקצה ההוא, ודווקא באותו הם בכלל לא היו צריכים להיות פה, והוא בכלל לא היה צריך להיות פה, ושניכם בכלל בטעות הגעתם לאותו מקום, ואופה. והנה, ואופה, וברוך השם יש אצלנו... הרבה אצלנו, לא שגם מחזיקים 10, 20, 30, 40 שנה, ברוך השם, זה לא, כאילו, זה לא חד פעמי, זה לא קשרים חד פעמיים, זה קשרים מושקעים שמחזיקים מפגישה מקרית. וממציאת חן. אני לא יכולה לשכוח את השנייה שאני, שבעלי הסתכל עליי בפעם הראשונה, לא יכולה לשכוח את המבט הזה. כזה מבט כחול כזה, כמו שלו הרבי מלובביץ' כזה, יש לו כזה, היא בעיניים. ואני זוכרת שנסתכלתי עליו ואמרתי לו, נו, אתה מסתכל, מסתכל, מה יצא לך מזה? נו, מה יצא לנו מזה? באמת, זה כאילו, אני לא יכולה לשכוח את זה, את ה... זוכרים את הרגע. כן, אני לא יכולה לשכוח את המבט הזה, את המבט החודר הזה, את המבט הכחול, לפעמים אני אומרת לו, תסתכל עליי, כאילו, שנזכר. שנזכר. אז יש לנו את המציאת חן, את המבט מהיר הזה, את הנפילה, את ה-falling in love הזה, זה עוד לא אהבה, זה, כן, אבל זה falling in love. וכתוב גם, ויצא יצחק לסוח בשדה לפני ערב, וישא את עיניו, וכתוב גם על רבקה, ותישא רבקה את עיניה. וזה מעניין, כי אולי אני נשאה את עיניה, הוא היה למטה. לא, ותישא רבקה את עיניה ותראה את יצחק ותיפול מהגמל. אז אוקיי, אז אנחנו מבינים מזה שכשהיא רכבה על הגמל היא הייתה עם הראש למטה. אני לא יודעת, לא. יותר גבוה מהגמל, לא. אז מפה אנחנו גם עוד הפעם, על העניין של הטיסה, אני רוצה שנבין מזה עוד הפעם, אנחנו מנסים להבין מסרים מהפרשה, מהתורה שלנו. על העניין הזה של טיסה, חיפשנו מקום אחר, איפה שיש את העניין הזה של שא, שא עיניים, ומצאנו במשנה, במסכת תענית כתוב, מספר רבן שמעון בן גמליאל על בנות ירושלים היוצאות ומחוללות בקרמים, רוקדות בקרמים. הן היו אומרות לבחורים, בחור, שא עיניך, שא נא עיניך וראה, מה אתה בורר לך? כאילו, מה אתה בוחר? אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. זה מסופר בבנות ירושלים, בט"ו באב, היו יוצאות לחולל בכרמים, היו משאילות אחת לשנייה בגדים, כדי שאף אחת לא יקרה מצב של מי שאין מה ללבוש, אז היו משאילות אחת לשנייה בגדים, והבחורים היו
בוחרים מה אתה בורר, והם היו אומרות לו, להם, שא עיניך וראה, אל תבחר מה שיפה רק, תסתכל יותר לעומק, תסתכל על המשפחה. כי אתה בוחר בחורה, אתה בוחר את הבית שממנה היא באה. אתה צריך להבין, אתה בוחר את הבית שממנה היא באה. היא מגיעה עם המטען, המטען הראשוני הזה שדיברנו עליו בזהות, היא מגיעה עם תפיסת עולם, היא מגיעה עם ערכים, היא מגיעה עם תרבות, היא מגיעה עם, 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 עם כל מיני דברים שהיא גדלה איתם, אתה צריך שזה יתאים לך. אתה צריך שזה יהיה מתאים לך. אז אל תסתכל רק על החיצוניות, להידלק רק על המראה עין. אתה צריך להבין על, את המהות הפנימית שצריכה להיות זהה. אז כשאני קורא את הפסוק הזה, שהוא נשא את עיניו וראה אותה, והיא נשאה את עיניה וראתה אותו, ואנחנו... היה ברק. והיה ברק. אני רוצה להגיד משהו, סליחה רגע. אני זוכרת שבאתי לארצות הברית, אז כל פעם יורים אותי אנשים, אמרו לי, נכון ישראלית? אז תראו, איך הם יודעים? אבל היום אני יכולה לראות אפילו במנהטן, בכל מקום בעולם, שאנחנו רואים את הישראלים, אנחנו יודעים שהם ישראלים, כפי הלבוש. זה התרבות שבאמת הם היו מסתכלים על הבנות, כאילו, מהמשפחה. זה התרבות, זה המנטליות. באמת אפשר לזהות את זה. כן, כאילו, לגמרי. אפשר להבין, אפשר לדעת מי ישראלי ומי לא. כאילו לפי התנועות, הישיבה. נכון. הכל. הכל אפשר. אז אנחנו מבינים שהנשיאת עיניים זה לא רק עניין של מציאת חן חיצוני, אלא איזשהו מבט קצת יותר עמוק פנימה של אני צריך להבין מאיפה את בא. כשאני מסתכל פנימה צריך להבין מאיפה את בא. יש סיפור נורא יפה, אני חושבת שלפני שבוע או שבועיים היה יום 5 שנים לפטירתו של הרב עובדיה יוסף. ויש סיפור נורא יפה על איך הוא פגש את, את אשתו. אז אני רוצה לספר לכם את הסיפור. במילים של הסיפור, רגע שלוק. אל חדרו של ראש הישיבה נכנס תלמיד חכם. אני מחפש לביתי את הבחור הכי טוב בישיבה, הוא אומר. ראש הישיבה מהנהן בראשו, יש לנו אחד כזה, בערב אני אשלח אותו אליך הביתה. הרב מחייך בשמחה, לוחץ את ידו של ראש הישיבה ויוצא אל ביתו. בערב שומע הרב דפיקות על הדלת, על דלת ביתו, הוא פותח את הדלת ומגלה מולו את דמותו התמירה והנאה של בן הישיבה. הראש הישיבה שלח אותי לכאן הערב, פותח הבחור. בוא תיכנס, מורה לו הרב, הוא מכוון אותו לחדר שלו. בחדר השני כבר המתינה הנערה, לבושה ומקושטת לכבוד הפגישה עם הבחור. הרב סוגר את דלת החדר והם פותחים בשיחת נימוסין קלה. הבחור מספר על הוריו, על מקום מגוריו, על סדר היום בישיבה, ואט אט מתקדמת השיחה אל המטרה העיקרית. האב יורה שאלה הלכתית לחלל החדר, וכהרף עין פותח הבחור ישיבה את פיו ומשיב תשובה קולעת, כשהוא מצטט את המקורות שלה ההלכתיים מהתלמוד, מהראשונים, מדעות הפוסקים, והתשובה ההלכתית מרתקת את האב ומשאירה אותו פעור פה. הם מעבירים יחד את הערב כשהם צוללים במים אדירים ושוכחים לשם מה הם התכנסו. הם צוללים בתורה. לפתע הם שומעים את השעון שבחדר מצלצל, 11 צלצולים. אוי, הנערה, פולט הרב, השידוך, מסכים הבחור. כבר 11 בלילה, אומר האב, אין טעם לנסות לצאת איתה עכשיו, כבר מאוחר, תבוא מחר, תפגוש אותה מחר. הבחור מעניין בראשו, באמת השעה מאוחרת, הוא מבטיח לבוא מחר. בבית פנימה מביט הרב ברחמים בביתו, הוא יבוא מחר, הוא מבטיח לה. למחרת מגיע הבחור לבית הרב, הנערה שוב עומדת בחדרה, לבושה, מחויטת, ממתינה בהתרגשות לפגישה. הרב פותח בהתרגשות את הדלת, הוא חיכה לשיח החוכמה הזה שיגיע, והוא צמא להמשך השיחה העיונית על התורה. בדיוק כמו אתמול, הוא מושט אותו רגע לחדר שלו, לשנייה רק שמדבר כמה דקות, ומחים להערים קושיות ושאלות, מיישבים תמיהות, מחדשים חידושים. שום דבר לא יכול להפריע להם, אפילו לא הנערה שבחדר שלה מחכה. 11 בלילה, צועק עוד הפעם הרב כשהוא שומע את השעון מצלצל. מאוחר מדי, אומר הבחור, אבוא מחר. בפעם הזאת חיכתה הנערה בחדר, באמת היא כבר הייתה כבר פגועה וכואבת. אבא שלה נכנס בחשש לחדר ואומר, אני מבטיח לך, הוא יבוא מחר, אני מבטיח לך, אני לא יעכב אותו יותר, אני מבטיח לך. למחרת הסיפור חוזר על עצמו, שוב פותחים בשיחה בלי שהם התכוונו אליה, הופכת השיחה לשיחת תלמידים חכמים,
והם גולשים בשיחה עד שאות המשעון מצלצל 11, ושוב הם מבינים שהם גלשו לשיחה. אוי ואבוי, הרב אומר, תמתין, תמתין כמה רגעים. הוא רץ לחדר שלי, מנסה למצוא מילים לפייס את הבת שלו, והיא אומרת לו, תשמע אבא, הבחור הזה זה לא בשבילי. אני לא אתחתן עם בחור ששוכח את עצמו ומשאיר את השידוך שלו מחכה בחדר. היום הוא שוכח אותי, מחר הוא ישכח את אשתו. אני לא מתאים לי להיות כזאת אישה, כזה דבר. אבל הרב אומר לה, אבל זה אשמתי, זה לא אשמתו, אני החזקתי אותו. הוא כיבד אותי, בגלל זה הוא המשיך לדבר, הוא לא רצה ללכת נגדי. היא אומרת, לא, אין על מה לדבר, אני הולכת לישון. אב באומללות ניגש לבחור ואומר לו, היא לא מעוניינת, מה אני אעשה, היא לא מעוניינת. בן הישיבה חושב שנייה והוא אומר לו, תגיד לה בבקשה שאני רוצה להגיד לה רק משפט אחד, אני אלך, אבל רק משפט אחד לפני שאני הולך. אין סיכוי, אב אומר, בבקשה, יש לי רק משפט אחד לומר לה. אוקיי, אב נכנס בשנית לחדר שלה, מתחנן, מתחנן, מתחתן, בשבילי לא נעים, זה הכל אשמתי, לפחות משפט אחד. היא מסכימה, הבחור נכנס לה, היא נכנסת לחדר של אבא שלה, לפגוש את הבחור, ואחרי שתי דקות הם יוצאים ביחד מהחדר. אבא, היא אומרת לו, מגיע לנו מזל טוב, החלטנו להתארס. אומר, איך? מה קרה? איזה משפט קסמים אמרת לה? מה אמרת לה? אז הוא אומר, שום דבר מיוחד, בחיוך והולך מהבית. הרב, זה היה הרב אברהם פטל, הוא לא מוכן לוותר הסקרנות, הוא מגיש לאשתו, לבת שלו ואומר לה, מה אמר לך עובדיה יוסף שגרם לך לשנות את דעתך? שואל את הבת שלו את מרגלית, והיא אומרת לו, תשמע, הוא אמר לי ככה, אם את מבטיחה לדאוג לי בעולם הזה, אני מבטיח לדאוג לך לעולם הבא. ואז היא אמרה, זה המשפט הבא, אני לא צריכה הבטחה יותר גדולה מזאת, בשבילי זה מספיק. אז זה מצא מינק מינו, איזה סיפור זה? מישהי אחרת בבית אחר, הייתה אומרת, מה זה עולם הבא ואיזה נעליים, תגידו, תעזוב אותי. אני לא יכולה שמישהו יתעלם ממני בצורה כזאת. אבל הבחורה הזאת מגיעה, כי הבחורה הזאת מגיעה מבית של רב, שגם הוא שקוע עמוק בתוך התורה. היא גדלה על אדנים אחרות מאיתנו. היא מבחינתה, בן אדם, כזה גדול בתורה, שידאג לה לעולם הבא, שווה לה שיתעלם ממנה בעולם הזה. שווה לה. זאת אומרת שהוא יעשה הרבה... הוא לא יתעלם ממנה. הוא לא יתעלם ממנה. אנחנו יודעים שהוא לא יתעלם. אני מדברת בשנייה הזאת. הוא לא יתעלם ממנה. איך הוא ידאג לה בעולם הבא? בזה שהוא לומד תורה. זהו, שהזכויות... אז כן, בגלל אישה שמאפשרת לבעלה ללמוד תורה, זה כאילו היא למדה את התורה הזאת גם. זה יש לה זכויות בלמידה הזאת. חצי. אז על זה הוא מדבר, הוא אומר, את תאפשרי לי את הלימודים האלה, ואני נותן לך חצי המלכות. אז זה סיפור יפה, זה סיפור... סיפור יפה ואמיתי, כן, זה סיפור יפה, זה סיפור אמיתי, וזה גם סיפור שככה די מסכם לנו מה שאנחנו בעצם מדברים עליו, על העניין הזה של הזהות ושונות. כי הזהות של שני אלה זה היה בערכים שלהם, הערכים של התורה, ששניהם רוצים וחשוב להם עניין של למידת תורה, בית שמושתת על לימוד תורה, על תלמיד חכם, זה במהות שלהם, זה בזהות. בשונות, הוא יהיה כל היום בזה, והיא תתעסק בחיים, הוא יתעסק ברוחניות, והיא תתעסק בלנהל בית ולגדל ילדים. זה שני דברים שונים לגמרי. זה ימין ושמאל, ממש ימין ושמאל. זה ממש שני דברים ששונים אחד מהשני. והדבר השלישי, הם מצאו חן אחד מהשני. במבט, שתי דקות לקח להם עם המבט. אז יש להם את הזהות, יש להם את השונות, ויש להם את המציאת חן. דבר שלישי, ברכה. להכניס ברכה מההתחלה לביחד הזה. צריכים להכניס איזושהי ברכה. ותאמר אל העבד, אחרי שהיא נפלה מהגמל, מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח צעיף ותתכסה. כיסתה את עצמה בצעיף. ברגע שהיא הבינה שזה החתן המיועד שלה, היא התכסתה. עכשיו, למה זה ברכה? איך זה קשור לברכה? כתוב בגמרא, אין הברכה שורה אלא
בדבר הסמוי מן העין. כדי שתהיה ברכה במשהו, אי אפשר שהוא יהיה פרוץ, גלוי ובפרסיה. הוא צריך להיות סמוי מן העין. אז כדי שהיא תהיה ברכה, כדי שתהיה להם ברכה, ושיהיה בזיווג שלהם ברכה, הדבר הראשון שהיא עושה, שהיא מבינה, שהיא אומרת מול הבעל המיועד שלה, זה מכסת עצמה. מה היא אומרת לו? אני רוצה שתהיה לנו ברכה בקשר שלנו. זה מה שהיא אומרת לנו, היא אומרת לו. עוד פעם את המשפט עם הכיסוי? אין הברכה שורה, אלא בדבר הסמוי מן העין. בבסיס של הכל, של כל מה שדיברנו עד עכשיו, צריכה קודם כל להיות איזושהי הבנה, ידיעה פנימית, שלבד אי אפשר. החיים האלה לא אמורים להיות כאלה שאנחנו חיים אותם לבד. צריך עוד מישהו שיהיה איתנו. צריך בן אדם שני, נכון, תכף אנחנו נצטט את זה מקהלת. צריך עוד בן אדם שאיתו אפשר לעבור את המסע החיים הזה ביחד לשאת בנטל הזה. נישואין מהמילה לשאת. לשאת בנטל. נישואין זה אני נושא אותך ואת נושאת אותי ושנינו נושאים ביחד באוהל. בעול, זה המילה נישואים. זה עבודה קשה, מערכות יחסים, זוגיות, זה עבודה קשה, שצריכים להשקיע בה הרבה מאוד. אז אנחנו, אבל חייבים להתחיל ממקום שאנחנו מבינים שאנחנו צריכים משהו שהוא שונה מאיתנו, שזה לא אותו דבר. תחשבו על זה, להיכנס עם חברה למטבח, אפילו מישהי שפגש לפני שעתיים וחצי, לא צריך הרבה דיבורים ששתי נשים נמצאות במטבח. טיק טק מתקתקים דברים. את עשי את זה, אני אעשה את זה, את רואה שחסר לי משהו, לא צריכים הרבה דברים. קחו גבר ואישה שלא מכירים אחד את השני, לא זוג נשוי שחי ביחד כבר הרבה שנים. גבר ואישה שלא מכירים אחד את השני, והוא לא קושקוש, כאילו רגיל. הוא יעמוד ויחכה שקבל הוראות. הוא לא יעשה שום דבר. למה? שונים, יש כאן... אז זה לא בעיה בשביל אישה לחיות עם עוד אישה, גם לא בעיה בשביל גבר לחיות עם גבר, אין כאן שום אתגר של לנסות לגשר על משהו, לנסות להבין אחד השני, לנסות להשלים אחד השני, אין כאן שום, זה דומה בכל דבר, זה דומה במהות, זה דומה בשונות, זה, אין שונות כאן בכלל, אין, על מה, אין כאן השלמה של שום דבר. אז החכם מכל אדם בקהלת כתב, טובים השניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם יפלו, האחד יקים את חברו, ואילו אחד שיפול, אין שני להקמו. אם אתה לבד ואתה נופל, מי יקים אותך? גם אם ישכבו שניים וחם להם, ולאחד איך יחם? זאת אומרת ששניים שוכבים ביחד, הם יכולים לחמם אחד את השני. ידוע דרך אגב, שבמקומות שיש סכנה להיפותרמיה, שיש סכנה של כיפאון, להתחמם אחד עם השני, לממש להוריד בגדים ולהתחמם אחד עם השני. זה יכול להציל אנשים ממוות, העניין הזה. זה סכנת חיים, זה ממש זה. ואם יתקפו האחד, השניים יעמדו נגדו. זאת אומרת, אם נגיד מישהו בא לתקוף אותך, שניים יכולים ביותר בקלות להביס מישהו, מאשר אחד עומד מול אותו דבר, מול אותה סכנה. עכשיו, הוא מדבר על אם יתקפו האחד, אני לא יודעת אם הוא מתכוון ממש לתקיפה פיזית, או שהוא מתכוון גם בכלל לכל מיני תקיפות בלטעמים שהחיים מייצרים לנו, שתוקפים אותנו תמיד לא מוכנים, אף פעם אנחנו לא מוכנים לבלתי מתוכננים האלה, בלטעם זה בלתי מתוכנן. אני לא יודעת למה הוא התכוון. אני לא... אנחנו נשאל אותו, שניפגש, נשאל אותו. והוא אומר, אז אם יתקפו האחד, השניים יעמדו נגדו, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. למה הוא מתכוון שלמה המלך שהוא מדבר על החוט המשולש? הוא מדבר על השניים, על הגבר והאישה, והוא מדבר על הקודקוד של המשולש הזה. אנחנו יודעים שהוא מדבר על הגבר והאישה. עד עכשיו אהבתי את זה. שזה פותח את זה לכל מי שיש לו בעיות. בסוף את אומרת בעל ואישה, אז איפה זה מופיע? כי אנחנו מדברים, כי אני מביאה לך פסוק כזה מקטע שהוצאנו מהקשרו, בהקשר שלו הוא מדבר כאן על גבר ואישה. נכון שאפשר גם להכיל את זה גם על כל שניים, כן? על כל שניים.
ובאמת, אם אנחנו מסתכלים, לא רציתי לדבר על זה עכשיו, אבל אני אדבר על זה עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של בן אדם, על הילדות שלו, על ההתפתחות של הבן אדם, אנחנו מתאמנים על זוגיות מגיל אפס. כל הזמן מתאמנים על זוגיות. ביחסים שלנו עם בני אדם אחרים. תינוק מתחיל בזוגיות עם האמא שלו, בסימביוזה עם האמא שלו. אוקיי, זה הזוגיות הראשונה. פרויד דיבר על זה הרבה. אנחנו לא נכנס לזה. אבל גם אחר כך, כשילד גדל ונכנס נגיד למשפחתון, פעוטון, גן, בית ספר, יש בשפה המקצועית משהו שנקרא הצמוד שלו. או הצמודה שלה. אנחנו מחפשים תמיד, כדי לדעת שההתפתחות תקינה, של הילד יש צמוד או צמודה. שיש להם חבר טוב או חברה טובה. זה זוגיות. הרבה פעמים אנחנו רואים בגני ילדים, שהם נצמדים, לא מאותו מין, בין עם בת ובת עם בן, לאו דווקא בת עם בת ובן עם בן. דווקא בגילי הגן, יש להם חברויות יותר כמו חיי נישואים, מאשר מאוחר יותר. אז הצמוד והצמודה של הילדים, הם בעצם מתרגלים זוגיות, הם מתרגלים הדדיות, הם מתרגלים ויתור הדדים, הם מתרגלים תקשורת עם מישהו שהוא שונה מהם. לפי התיאוריה של אלפרד אדלר, גם היחסים בבית בין האחים זה תרגול של זוגיות. אנחנו מוצאים, אם נסתכל על זה טוב יותר ולעומק, תמיד אומרים לנו שהבת מתחתנת עם אבא שלה, כאילו עם דמות של אבא שלה, ובן מתחתן עם הדמות של אמא שלו. ואם תסתכלו טוב טוב על, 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 במשפחות, אתם תראו שהרבה פעמים בת מתחתנת עם הדמות של אח שלה, ואח מתחתן עם הדמות של אחותו, ולאו דקה אמא ואבא. למה? בת בדרך כלל מחפשת את אבא שלה. אז אני אומרת לך שלא. Even in a negative situation though. כן, כן. למה? מכיוון שיש לנו את הצורך לנסות לתקן דברים שקרו לנו בעבר, גם בצורה לא מודעת. ואנחנו, והרבה פעמים עושים את זה בצורה קומפולסיבית. כאילו, זה לא בצורה מודעת, ומנסים over and over and over לחזור על אותה סיטואציה כדי לתקן אותה. אז בן אדם יכול להתחתן דווקא עם הצרה, ולא עם הדווקא, אבל גם זה משהו שחסר לו. יש בו איזה חוסר. אז ברור שאנחנו מדברים על שניים, לא משנה איזה שניים. בהקשר הזה, שלמה המלך דיבר על איש ואישה, ולכן הוא גם מדבר על החוט המשולש שלא ינתק. הוא מדבר על השילוב הזה של איש אישה והקדוש ברוך הוא. אוקיי? ואנחנו יודעים גם שכתוב בגמרא, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, לא זכו, אש אוכלתן. מה זה אומר? איש ואישה, אם הם זכו בקשר שלהם, והקשר שלהם הוא טוב, כן? אז השכינה יכולה לבוא לגור בתוכם, ואז הקשר שלהם הוא אפילו עוד יותר טוב. אבל אם הקשר שלהם הוא לא טוב, הם לא זכו, אש אוכלת אותם. יש מריבות, יש צעקות, יש ריבים, יש אש בבית, כן? איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה במילה איש ואישה. איש זה א' י' ש', אישה א' ש' ה'. בשתי המילים יש את האותיות א' ושין. במילה איש יש א' ושין ויוד. במילה אישה יש א' ושין שזה אש והי. אם מוציאים מהאיש את היוד ומוציאים מהאישה את ההי, נשאר אש אש ויה. אוקיי? אז אם הוא לא בתוכם, הקדוש ברוך הוא, היוד וההי לא נמצאים בתוך היוד באיש וההי באישה, כל מה שנשאר זה אש. אש ואש, אש אוכלת, אש אוכלת, אש מעכלת. היה פסיכולוג אנגלי שקראו לו ג'ון בולבי. וג'ון בולבי, בשנות ה-50 אני חושבת זה היה, יצא עם תיאוריה חדשה שדיברה על attachment, על התקשרות. על סגנון התקשרות, על איך תינוק יוצר את ה-attachment עם האמא שלו, איך האמא יוצרת את ה-attachment עם התינוק שלה, ואיך הסגנון הזה של ההתקשרות בין הראשוני הזה משפיע על הסגנון של ההתקשרות של אותו בן אדם לאורך כל החיים שלו. זאת אומרת, אם ההתקשרות הייתה התקשרות טובה, הסיכוי שלו להתקשר בצורה טובה עם בני אדם אחרים לאורך החיים שלו הוא טוב.
ואם ההתקשרות לא הייתה כל כך טובה, זה יכול כמובן להשפיע באותה צורה. הוא לא סתם הגיע למקום הזה, לחקור דווקא את הנושא הזה. הוא גדל חינוך אנגלי בתחילת המאה ה-20, שזה חינוך כזו, ילדים צריכים להיראות אבל לא להישמע. אתם מכירים את החינוך האנגלי? כאילו, האמא רואה פעם ביום את הילד, נותנת לו נשיקה עם כפפות, ובזה זה נשיקה. או whatever. נגיד, אני נסחפתי עם הנשיקה. הוא גדל עם מטפלת, מטפלת מאוד חמה, שמאוד אהבה אותו והוא מאוד אהב אותה, והיא נפטרה כשהוא היה מאוד צעיר. אז הוא מבחינתו התייתם. ולא רק זה, בגיל 7 כבר שלחו אותו לפנימיה. הוא פעם אמר שמי שהמציא את ה... כלב מי שהמציא את הפנימיות לילדים, משהו כזה, אלו איזה אמירה כאילו חריפה מאוד. הוא הזה שעשה את הניסוי המפורסם, לא יודעת אם אתם שמעתם עליו, אולי כן, על עם גורים של קוף, של קוף. הוא לקח גור של קוף ובצד אחד הייתה אמא עם שעשויה, כאילו דמות של אמא, עשויה מברזל, מחוטי תיל, אבל היה לה בקבוק עם חלב, וכאילו בשער השני של הכלוב הייתה דמות של אמא קופה, עשויה מסמרטוטים, רכה, רכה וחמה ונעימה. הקוף הלך לאמא הרכה, הוא ויתר על האוכל. הוא ויתר על האוכל בשביל הרכות, בשביל לקבל את הרכות של אמא שלו. זה אחד הניסויים הכי מפורסמים על הטאצ'מנט, שאנחנו מבינים יותר ויותר למה תינוק זקוק בשביל להרגיש, בשביל לגדול חזק מבפנים. אלפרד אדלר אמר, האדם יודע יותר ממה שהוא מבין. זאת אומרת, שיש לנו, לכל בני האדם, איזושהי יכולת שאנחנו צריכים להיות ערים לה, שאנחנו יודעים לזהות ולהבין דברים גם בלי להבין אותם. באינטואיציה. בתת מודע, בלא מודע. יש איזושהי אינטואיציה לבני אדם שהם מבינים דברים גם בלי שהם יודעים. יש איזו קליטה. כמה פעמים אני יכולה לשמוע... נגיד מאנשים שמגיעים לעבודה ואין להם כל כך זיכרונות, לא זוכרים הרבה דברים שקורו להם, בדרך טראומה עושה את זה הרבה פעמים, שזיכרונות זה כזה גבינה שוויצרית. ולאט לאט כשהנפש מתחזקת וזיכרונות מתחילים לצוף ולחזור, וגם עם הזיכרונות מאוד קשים והסיפורים מאוד קשים, תמיד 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 אני שומעת את אותה אמירה. אני ידעתי את זה באיזשהו מקום, אני ידעתי את זה באיזשהו מקום. אינטואישן. הידיעה הייתה, אני לא יודעת אם זה אינטואישן. אני בטח מודע. הייתה איזה, לא, אבל גם שהבן אדם מגלה כאילו את הזיכרונות האלה מחדש, כאילו זה דברים שהוא עד היום במודע לא ידע בכלל שהיו. פתאום זה עולה, דברים עולים, כשהנפש מוכנה לקלוט אותם, שיש יכולת להתמודד איתם, בלי שזה יערוס את הבן אדם. ובן אדם עם מול סיפורים מאוד קשים יושב ואומר, אני אבל באיזשהו מקום ידעתי, אני באיזשהו מקום ידעתי שזה מה שקרה. יש איזושהי ידיעה, יש איזושהי ידיעה. אז כשאנחנו מסתכלים מבחינה פסיכולוגית על בני זוג, על מה מחבר אותם אחד לשני, מה ההסכם הזוגי הלא מודע, הלא מדובר הזה בעצם, שקורה ומתהווה מאוד מאוד מוקדם בתוך הקשר, די בהתחלה. אז בעצם כל אחד מבני הזוג מחפש שהשני יאפשר לו להרגיש שייך, attachment טוב כזה, כמו עם הקופה, עם הסמרטוטים, באופן שבו הוא זקוק לו, כמו שהיה לו בבית, כמו שהיה לו טוב. להרגיש את השייכות הזאת, את הקרבה הזאת, את הביחד הזה, כמו שהיה לי כשאני הרגשתי בתור ילד הכי בטוח בעולם.
זה בעצם מה שכל אחד ואחד מאיתנו מחפש מהבן זוג שלו. את ה... תאפשר לי את זה. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה זה, וגם הבן זוג לא יודע מה זה, אבל כשאנחנו פוגשים את זה, אנחנו מרגישים את זה. מיד. וזה מה שנקרא כימיה. זאת הכימיה שכולם מדברים עליה. שאתה יכול לתת לי להרגיש מוגנת ככה, כמו שאני זקוקה, ואני יכולה לתת לך להרגיש באותו בלי אופן. בלי להגיד אפילו. בלי להגיד, לא מדברים על זה בכלל. לא יודעים את זה בכלל. יש לנו בעצם על שתי רמות. להשלמה. מה? להשלמה. זה הרבה מעבר להשלמה. זה הבסיס, זה בבסיס של הצורך הנפשי הכי עמוק שלנו. הכי ראשוני, הכי בסיסי. האטאצ'מנט הכי ראשונית שלנו. שם הכי בטוח. אוקיי? יש לנו שתי רמות של בעצם של השתדחות, של מציאת חן, של חיבור. אחד היא מאוד מודעת וגלויה, את מוצאת חן בעיניי, אתה לא מוצא חן בעיניי, אתה נחמד, אתה מריח טוב, אתה לא מריח טוב, אתה חכם, אתה לא חכם, את... אפילו בריחות יש חן. בטח. בטח. לגמרי. אז המקום המודע שלנו, אנחנו מחפשים מישהו שהוא מה שנקרא מכוחותינו. זאת מכוחותיי, זה מכוחותיי. כאילו יש בינינו שפה משותפת, אנחנו מדברים לעניין, מבינים אחד את השני, נתפסים אחד את השני, מוצאים חן אחד בשני, מדברים גם ברמה הפיזית, כן? כל זה זה ברמה הגלויה. אבל מתחת לפני השטח, יש את ה... את הדבר הסמוי הזה, שאנחנו בכלל לא יודעים להגדיר אותו ולא יודעים לשים עליו את האצבע, שככה אני צריך. זה הצורך הבסיסי הראשוני שלו, ואני קולטת, בלי לדעת, כן? שהוא יכול לתת לי את זה. ואם זה משתנה? זה משתנה. זה משתנה. אני אגיד לך למה זה משתנה. אני אגיד לך למה זה משתנה. לא, מכיוון שאת מקבלת את מה שהיית צריכה, והצורך הזה מתמלא, ואז צף ועולה צורך חדש. וזה כבר לא בטוח שיש לבן אדם השני לתת לך. וזה משבר 7 שנים. בדיוק. זה קורה בדרך כלל בנקודת הזמן של 7 שנים. במשך 7 שנים הכרנו, למדנו, בנינו, ענינו אחד לשני על הצורך, וזהו, מילינו את הצורך, אוקיי? בקטע הזה של הלא מודע זה תמיד דבר אחד, זה אף פעם לא כמה דברים. אז ברגע שהדבר הזה מולה, כן, קיבלתי כבר את הוולידיישן הזה, שהייתי זקוקה לו מאז מהילדות, הושלם העניין הזה, עכשיו צף ועולה צורך חדש. ומי מבטיח לי שהבן זוג הזה באמת יוכל לענות לי על הצורך החדש? אבל גם הסיטואציה משתנה. ילדים, גם הצורך עולה. מה עושים? זה מה שאני אומרת, לפי המצב. הצורך... משתנים. נכון. קשה להישאר על אותו... אוקיי, דיברנו על זה שאנחנו מצאנו חן אחד בשני, אבל היו עוד דברים שעליהם ביססנו את הזוגיות שלנו. לא התחתנו רק בגלל שמצאנו חן מבחינה חיצונית. היו עוד דברים שהתאימו לנו. אני מדברת, החוזה הלא כתוב, החוזה הלא כתוב, אנחנו לא יודעים אותו, על זה אני מדברת. אבל בדברים הידועים לנו, אנחנו בהחלט מחפשים אנשים שיתאים לנו, למשל, אפשר למצוא שני אנשים מאוד עקשנים שיגורו ביחד והסתדרו נהדר. לא קורה. תבואי אליי הביתה. למה? אז את מבטרת על מישהו. אנחנו נורא עקשנים, אבל מבטרים מהר. אבל עוד הפעם, לא, מאוד עקשנים. מאוד עקשנים. כי בבסיס... מבטרים, לא נכון. יש הבדל בין בן אדם עקשן לבין רודן. שדברים צריכים לעשות רק בדרך שלו. לא. אולי הרודן, אבל עקשן, בלי שום סיבה.
אז זה לא, זה לא עקשנות. לא. אנשים, אנשים עקשנים זה אנשים... אבל אני בכלל לא עקשנית. כן. סתם פדנט. לא, לא משנה. אוקיי. המהות שלנו, המהות שלנו במקום שזה זהה. בגלל ש... הוא כל כך רצה לחיות, והעקשנות שלו נתן. בדיוק. תמיד כשאנשים באים אומרים לי, הילד שלי כזה עקשן, אז אני אומרת להם, ומה חיובי בלהיות עקשן? בדיוק. לא מנה, ילד. יש לי ילד נורא עקשן, הוא נורא עקשן. בדרך כלל גם האמא נורא עקשנית, אבל לא משנה. הילד נורא עקשן. עקשן זה שהולך עם הראש בקיר. למדן זה מישהו שפצוע. עקשן זה מישהו שהולך עם הראש בקיר. זה לא תכונה טובה. אני לא חושבת שאת צודקת. אני חושבת שטוב או לא טוב זה תווית שאנחנו... סליחה רגע. טוב ולא טוב זה תווית שאנחנו שמים על דבר. הדבר לכשעצמו אין לו שום ערך. הוא תכונה. והעקשנות יכולה להיות תכונה. אפשר להשתמש בעקשנות לדברים מאוד טובים, כי בן אדם עקשן זה בן אדם שהוא מתמיד, הוא נאחז במשהו ולא עוזב עד שהוא משיג אותו. אז זה לא תכונה רעה, זה לא תכונה רעה, זה תכונה רעה כשזה מגיע בתוך היחסים למקום שהוא מפריע ליחסים. אז זה לא טוב, אז אנחנו רואים זה לא טוב, אבל כשלעצמו עקשנות זה לא חייב להיות רע. בשביל לשבת ללמוד רפואה אתה צריך להיות מאוד עקשן, להתעקש לשבת ללמוד 7, 8, 9 שעות ביום על הטוסיק, זה לא פשוט. אז צריכים להיות עקשנים. לא, זה צריך להיות נחוש. נחוש. נחוש זה נחוש, זה לא עקשן. אוקיי. החוזה הפסיכולוגי הזה שלנו, חשוב שאנחנו נבין שהוא בנוי על תכונה אחת ועל התכונה המרכזית של האישיות באותו זמן שאנחנו נפגשנו, בחוסר שמה. זה לא מתאים לתכונות אחרות שלנו. אז כשבני הזוג חיים ביחד ומתפתחים ביחד, החוזה הזוגי צריך באיזשהו, צריך כל הזמן להיות במסע ומתן, בעצם. זאת אומרת, צריך להבין שמה שהכרנו זה לא בהכרח מה שנגמור איתו, אלא להתגמש ולחיות עם עצמנו ולאפשר לעצמנו את המרחב שבו אנחנו זזים, מסתכלים על הדברים ואומרים, אוקיי, אנחנו צריכים עכשיו ללמוד מחדש. אז איך עכשיו לומדים מחדש את הדברים? איך אנחנו עושים את זה מחדש? אתן לכם דוגמה. למשל, מישהי שבחרה, התאהבה במישהו בגלל שהוא הוא אין לו בעיה עם זה שהיא מחליטה על כל דבר. הוא או שהוא אדיש, או שהוא טיפוס אדיש, או שהוא פליזר כזה. הוא לא מפריע לו, תחליטי את. בעלי אומר, זה בעל החלטי. בעל החלטי זה את תחליטי. החלטי. היא התאהבה בזה כי זה מה שהיא הייתה זקוקה לו. לעניין הזה. ואז היא מתעצבנת. למה היא מתעצבנת? וזה תנועה. לא, בגלל ש... בסדר, אבל עכשיו אני לא יכולה. אני עם שלושה ילדים ועבודה ובעל. אלו, תיקח קצת החלטות על עצמך. בדיוק. אז צריכים להבין, להבין, בן אדם צריך להבין, אוקיי, זה לא אשמתו רק. מה מין, נשמה? לא, זה אשמתו. זה לא רק אשמתו, גם את היית בתוך הזוגיות הזאת. את גם הגדרת את הזוגיות הזאת, אוקיי? את אפשרת לי. בוודאי. אני למשל, שנולד הבן הראשון שלנו, שום פנים ואופן לא נתתי לבעלי לרחוץ אותו. הוא אמר לי, אני מפחד, אמרתי, אוקיי, בסדר, אני ארחוץ. וזהו, פתאום זה נהיה עובדה בשטח, שרק אני רוחצת. הלו, מה קרה? מה, אני נולדתי עם גנים אחרים, כאילו שאני יודעת לרחוץ תינוקות? אבל למה נתת לו? לא רצה, הוא קחת על המציאה. לא התעקשתי. לא התעקשתי. אולי גם כי התאים לי להיות האמא האולטימטיבית שאני עושה הכל לבד. כי אני סופר וומן. אני לא יודעת. לא זו עוד מעבר לי בראש. אבל זה דברים כאילו נקבעים עם עובדות בשטח כאלה, ואחר כך קשה לצאת מהם. נשים are crazy.
don't know what we want to remember them for not knowing. בדיוק. אז זהו, אז אנחנו צריכים להבין איך איינשטיין הרי אמר שההגדרה של הטירוף זה לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאה שונה. That's a good line. כן, זה תוצאה באמת good line. Definition of crazy, right? כן. אז אנחנו צריכים להבין שאם אנחנו פתאום שמים לב שאנחנו נמצאים בתוך מין לופ כזה, מין כזה מקום לא, לקחת, אני קוראת לזה זום אאוט, לעשות זום אאוט רגע, לנשום רגע, להגיד רגע, מה קורה? מה פתאום זה לא עובד פתאום? עד עכשיו זה עבד ופתאום זה לא עובד יותר? מה קורה? וצריכים לעשות בצורה בוגרת ריאורגניזציה של היחסים ולהבין, אוקיי, אז אנחנו צריכים לעשות איזשהו שינוי, אוקיי? אבל ביחד, כי אנחנו צריכים לזוז ביחד, זה חוק כלים שלובים. לא אתם אומרים באנגלית, אומרים באנגלית חוק קצת כזה, לא יודעת. נתנדה. לא, לא, חוק כלים שלובים זה לא. אז... איך אומרים? אז את קראת הספר מי זה הסתגרה שלי? מזמן. שיש לך... אז זה... את מכניסה מים, והמים בשבילים. איך? לא, זה נראה כמו U-shape, זה צינור כמו U-shape, ושאת מכניסה מים בצד אחד, זה הולך הצד השני. זה בביוב תמיד, זה במכונת שביסה. לא, זה במעבדה עושים על זה. לא, במעבדה. יש לך בביוב שלך, במכונת שביסה. אוקיי, שזה עומד ככה. נכון. אם זה לא עושה ככה. זה עומד את כל המים של הביוב, יקרס לך במכונת שביסה. לא, זה לא הבעיה. אבל כשיש לך כל מיני טיוב, את מכניסה מים במקום אחד, וכל הטיוב, כולם מקבלים את ה... כולם משתבים. אוקיי, אז לפני שאני משמיעה את את השיר של היום. מי הביא את הפופקורן? מי הביא את הפופקורן? לא לריב. איך תוקנית אותו? ממש קרה. איך? אני אקריא לכם את המילים, אוקיי? המילים הולכות ככה. כתבה את המילים רחל, המשוררת רחל, הלחין חנן יובל והוא גם ישיר. פגישה, חצי פגישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, זה די. ושוב הציף הכל, ושוב הכל הסעיר, משבר, העושר והדווי. אף סכר שכחה, בניתי לי מגן, הנה היה כלא היה, ועל ברכי אחרה, על שפת אגם סואן, לשתות ממנו לרוויה. My son being a type 1 diabetic, I don't want him to have to face whether he's going to eat or get his insulin. Mike DeWine's been in the pockets of the drug insurance companies for his whole career. He is more concerned with the money over the lives of the people in Ohio. פגישה, חצי פגישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, זה די. השיר נורא מודרני בשביל רחל. הציף הכל ושוב הכל הסעיר, משבר האושר והדבר. גישה, גישה, חצי גישה, מבט אחד מהיר, קטעי ניבים סתומים, ודי. ושוב ושוב הסעיר הכל, ושוב הכל הסעיר, נשבע האושר והדווי. אף סכר שכחה, בניתי לי מגן. מי רצה להעביר את השיעור ל-8:30? מי? שהם פה? אני קראתי את עצמי כדי לבוא ב-8:30. כולם באו. מי? אתה שולחת את הטקסט, אני לא אומר. אני כבר משאירה. נשתות ממנו תלוויה.